אורות הקודש, סדר ג', פרק א', סדר ג', ייחוד הכללות והפרטות. תורה כף וב. ההסתכלות הכללית. תכונתה של ההסתכלות הרוחנית היא סקירת הכל ביחד. מה זה הכל ביחד? לראות דרך הכלל את הפרטים. ראיית הכללים והפרטים מתוכם היא ההסתכלות הכללית. כמו דעת עליון. וזאת היא טבעה מיוחד לה, שמבדילה מההסתכלות שכלית פשוטה, שהיא הסתכלות יותר מדעית, שהיא עסוקה תמיד בפרטים מיוחדים, שבקושי מקבצת היא אותם למידת כלל מאוחד. אז השאלה במה מתעסקים, בפרט או בכלל? בשני המקרים יכול להיות שנראה כללים. כמובן שהכללים, ומי שמתעסק בכללים שמתוכם רואה את הפרטים, הוא דבר יותר נעלה. אבל גם אני שמתעסקים בפרטים, יש להם שאיפה דרך זה להגיע לכללים, אבל כמעט ואי אפשר להגיע לכללים כשאתה מתעסק בצורה מדעית בפרט. במקרה הטוב, יש לך כלל, אבל הוא כלל בתור מסגרת הפרטים. שאם אתה מתעסק למשל בקוס, אתה אומר, זו כוס, ואני רוצה לראות אותה דרך הפרט שלה בעולם הזה. אתה יכול להגיע לפרטי, לכלל שבעולם הזה. אבל אם אתה אומר שאתה רוצה לראות כלל, יש לך כלל, עכשיו דרך הכלל הרוחני, אתה מסתכל על הפרט הזה, והם היסודות הרוחניים שאדם לומד אותם, כמו דלת בחינות דור ישר למשל, או צמצום א', או תכונה של מסך, או זיווג דעקה, כל הכללים שלמדנו בדרך השתלשלות העולמות, שהם הופכים להיות כללים רוחניים, דרך הכללים האלה, בא אדם לתפוס את הפרטים. אז איך אנחנו ללמוד? אומר יעקב זצוקל, בעלי הנשמות המיוחדות לסקירה פנימית, קשורים אליה בכל כוח חייהם. שזה נשמות גבוהות מאוד. וצער גדול ועמוק הם מרגישים כשנלחצים על ידי עצמם, מפני ההרגל או על ידי השפעת הסביבה לעסקים מוכנים או מעשים פרטיים. זאת אומרת שהם נלחצים, לא משנה אם זה נמצא בדבר הרוחני או בדבר הגשמי, המעשי, אבל כשהם נלחצים מתייחס רק לפרט ולא לראות את תורת הכלל דרכו, שזה לא מעסיק אותם בכלל, בכללים, בתורת הנסתר, במה שמעבר לעולם הזה, אז הם נלחצים, הכוונה היא, לא נוח לנפשם באופן הזה של הלימוד. אלא שהם מיישבים את דעתם בהכירם את הכרח החיים לעסוק בכל המכשירים המביאים למלוא המגמות. אז במה נחה נפשם? אין ברירה, צריכים להתעסק בפרטים. אבל רק מתוך מגמה להגיע לאותם כללים. אם לא, או אין ברירה, אז הם פועלים אותם כמי שכפה רושד. אין ברירה, צריך להתעסק בזה, כמה שפחות, כי זה לא העיקר. אבל בנפשם, כשהוא חפץ נעלה לקצר במכשירים, אולי הרבה מוקדם את ההוראה המגמתית. כי ההוראה המגמתית היא תמיד בכלל. כמו שכתב בעל הסולם, ריבוי הקנקנים מפיג טעם היין. משתמשים בהרבה מילים, בהרבה פרטים, בהרבה ידיעות פרטיות. היין, דהיינו נקודה פנימית שבדבר, הטעם של הנסתר מופג, שמתעסקים יותר מדי בחוכמה החיצונית. רוב הזמן צריך להתעסק בתורה הפנימית, בפנימיות התורה. הוא מעט, בלית ברירה, צריך להתעסק גם בפרטים בעולם הזה, כי אנחנו חיים כאן. ואם לא יכול, כי נפשו לא קשורה לכך, ויבוא אדם ויאמר לי, אבל קראתי גם את תורה כ"ד של הרי יעקב, והוא אומר שיש אנשים שלא שייכים לזה. שיש אנשים שהוא מוכן רק לנגלות. אומר לו, גם אם אתה מוכן רק לנגלות, צריך להיות לך המקום שצד הנסתר שבך
כדבר יותר נעלה ויותר חשוב, אפילו שאתה מתעסק בו רק 20% מזמן הלימוד שלך. ו-80%, כי נפשך נקשרת יותר לתורה החיצונית, והתקשרת רק 20%, את זה תחשיב יותר מכל ה-80% האחרים. אבל אם אתה עושה את זה רק יצאת ידי חובה, ואתה מחשיב בעיקר את הגלוי, אז פספסת את הנקודה. כמו אדם, אדם דתי, שאומר, אין לי ברירה. מה, אני לא אלך לעבודה? אני צריך לעבוד? צריך להתפרנס? ואין לי זמן? אולי שעתיים ביום, שעה ביום אני לומד. לומד רק דף היום. אמר שזה בן אדם שבאמת עסוק. וצריך, מטעם פרנסה, יש לו עול כבד, פרנסתו לא מצויה, וצריך לעבוד קשה כדי להשיג את פרנסתו. ועובד רוב היום. מגיע הביתה, עייף, ישן, שער לו בקושי שעה לפני העבודה, בא ולומד. אבל אם את השעה הזאת הוא מחשיב יותר מכל היום שלו, אז הוא הופך להיות אדם פנימי. אבל אם אדם, ויכול להשיג אור, אור של פנימיות התורה, אור של הכלל, אבל אם אדם מחשיב יותר את כל מה שעושה בחיצון ולשם קשורה נפשו ואומר, טוב, נו, צריך גם ללמוד פעם ביום, מה לעשות? ניתן את החובה הזאת. לא יצא ידי חובה כך. זה גם טוב. זה יותר טוב ממה שלא ילמד בכלל פנימיות התורה. יותר טוב שילמד דף היומי. אבל יותר טוב שיחשיב את זה כדבר חשוב ביותר. כך כל מי שלומד גמרא. אם לומד גמרא ופנימיות התורה, אבל מחשיב יותר את הגמרא מפנימיות התורה, טועה בנפשו. בתור יוצא מן הכלל יש איזה... סליחה, אנחנו לא שם. לכן אומר שריבוי הקנקלים, כמו שאמרנו קודם, בנפשם קשור חפץ נעלה לקצר במכשירים. יש איזשהו עניין, לא צריך יותר מדי, כמה שפחות כדי להשיג את הכלל. כמה תרגילים פחות שאני צריך לעשות כדי להבין את הכלל. לא צריך יותר מזה. לא צריך שתספר לי את הסיפור באלפי פרטים, אם אתה יכול בקיצור לומר לי את הדבר. אבל בעלי הגוף מורגלים בריבוי הקנקנים, כי הם בכלל לא מתכוונים לטעם היין. אלא מה שמעניין אותם זה הקנקנים. אז מדברים הרבה בשביל הקנקנים. אבל מופג טעם היין. אין טעם ללמוד הרבה חיצוניות כדי להשיג את הנקודה הפנימית. כמה שפחות, לא כמה שיותר. כמה שפחות פרטים, אם יש לך בצורה מינימליסטית שאתה תופס את הכלל, אז בשקט, בין הפרטים, שם מצוי הכלל. לא בהרבה פרטים. אם אתה רוצה לתת אהבה לאשתך, ואתה כותב לה את זה בהרבה פרטים, זה לא מובן לה. אבל אם אתה כותב במעט פרטים, שהיא צריכה דרך הפרטים האלה להשיג את אותו כלל, אז אתה כותב לה שיר, אתה כותב לה משפט, אתה נותן לה פרח, אתה עושה סימן, ואתה לא נותן את זה עם הרבה פרטים, אז הצד השני יכול להתקשר נפשית לדבר. אבל אם אתה נותן את זה בהרבה פרטים, אין קישור נפשי. כי השקט, בשקט, שם יש את ההערה. לא במילה, לא בחומר, אלא בצורה. אז מכאן יוצאת הקריאה שכל אדם יתעסק בחיצון רק במה שחייב, וכל שאר זמנו יקדיש ללימוד הפנימי. כי זה היהודי, ממלכת כהנים וגוי קדוש. עד כאן היום, תודה רבה.